אלה הדברים של אהוד אולמרט הבוקר. אני אשמח לשמוע תגובה ראשונה שלך, קודם כל, תת גונדר בדימוס דבי שגי. אז באמת, כמו שנוסבאום אמר, וכמו שאולמרט אמר במו פיו, זה רגע עצוב. כדאי לזכור שזה רגע עצוב לכל מי שנכנס למאסר, בוודאי למאסר ראשון. ופה יש מכפלות של בן אדם שבאמת מגיע מהעמדה הרמה ביותר, ומצפה לו תקופת הסתגלות לא פשוטה. כן, מדברים לא מעט באמת על תקופת ההסתגלות, ואני דווקא רוצה לשמוע מה אתה חושב על הדברים שהוא אמר. הוא אמר שורה של דברים, אני ככה בנקודות. קודם כל, הוא אמר שהוא כופר בהרשעה שלו. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אמר שהוא מקבל עליו את הדין בהכנעה, את מה שאומר בית המשפט. ואחר כך הוא גם אומר שההרשעה הזאת לא נוגעת לתקופת פעילותו כראש ממשלה. רוצה לומר, כראש ממשלה הייתי צח ונקי כשלג ופעלתי באמת כשליח ציבור ב-100% בתקופה שקדמה לכהונתי כראש ממשלה, אומר אולמרט, עשיתי הרבה דברים טובים, יכול להיות שגם עשיתי טעויות שאין בהם ממד פלילי. כן, אולמרט לא הורשע על פרשות שהתרחשו בזמן שהוא כיהן כראש ממשלה, אבל אולמרט הורשע בפרשות חמורות מאוד כאשר הוא כיהן כשר. לא על כל העניינים שעלו בעניינו של אולמרט הוא עמד לדין. היו פרשות נוספות שהתיקים בהם נסגרו, אבל ההיבט הציבורי שלהן היה חמור. המגילה כל כך ארוכה שאין טעם אפילו לפרט, אבל מי שיבדוק ויעשה גוגל על אולמרט, יגלה שחוץ מהפרשות שבהן נורשה, היו לו עוד לא מעט. בנק לאומי ופרשת הבית ברחוב קרמיה ועוד... המכרז של בנק לאומי ופרשת העתים והמתנות שהוא קיבל. רק אם ניקח כדוגמה, בשנת 2006, עתרתי בשם תנועת אומץ לבית המשפט כנגד החלטה של היועץ המשפטי שלא להעמיד את אולמרט לדין בפרשה של קבלת טובת הנאה ממי שהוא הגדיר כחבר. ובית המשפט העליון לא התערב בהחלטה של היועץ המשפטי והתיק ההוא נסגר. אבל הפרשה היא רק מדגימה איך אולמרט נהג כל השנים. כי אם אותו אדם שממנו אולמרט קיבל טובת הנאה, ומדובר היה בטובת הנאה בשווי של אלפי שקלים, שאולמרט הגדיר אותה כמתנת יום הולדת. אותו אדם שאולמרט הגדיר אותו כחבר שלו, הוא אותו אדם שאולמרט למענו הלך וקרא ללשכתו את מנהלת מחוז דרום של מנהל מקרקעי ישראל כדי שיעזרו לו. זאת אומרת, כל הדרך הציבורית של אולמרט הייתה מלווה בהליכה על הסף, בניסיון לחוף את החוק בפני האינטרסים של המקורבים לו. ועד שבסופו של דבר הגיעו הפרשות שבהן הורשע. אנשים שעקבו אחרי אולמרט לאורך השנים, ואני עקבתי אחרי הפרשות האלה לאורך השנים, לא הופתעו כשהפרשות האלה התפוצצו. אנחנו ידענו על הדברים האלה, על דברים דומים. לא היו לנו את ההוכחות, אבל אנחנו ידענו שיש הרבה מאוד פרשות שהן על גבול הפלילי, או ממש פליליות. אז זה מקומם אותך כשהוא אומר, עשיתי טעויות שאין בהם, שהם לא בעלות מאפיינים פליליים, והוא אומר שהאישומים, חלק מהאישומים תפחו מעל ומעבר, לא מסיבות ענייניות. אני לא יודעת אם הוא רמז לכך שבגלל הכוונה שלו ללכת לתהליך מדיני, אז היו כאלה שהזדרזו או החריפו את מצבו המשפטי בלאו הכי. אני מציע להתייחס להצהרות של אולמרט באותה רצינות שצריך להתייחס להצהרות שלו בנאום המפורסם בביתו, כשהוא אמר לא לקחתי אגורה לכיסי, או כשהוא סיפר לנו... כשהוא דייב בבית ראש הממשלה. כשהוא דייב בבית ראש הממשלה, ובלובי של בית המשפט המחוזי, כשהסתיים העתיק של פרשת רישנטוס וטלנסקי, כשהוא אמר לא היו מעטפות, אנחנו יודעים היום שכן היו מעטפות, זה קצת בעייתי להאמין לאולמרט. וגם היום המופע הזה שלו הוא מופע שיש בו הרבה יותר צביעות מאשר כנות. כן. כי אולמרט יודע היטב את האמת. הוא יודע שהוא הורשע על עבירות שהוא ביצע. הוא גם משפטן. הוא יודע שהוא ביצע עבירות. גם כשהוא ביצע את העבירות הוא ידע שהוא מבצע עבירות. אבל הוא לקח את הסיכון כי הוא לא האמין שיתפסו אותו. ותפסו אותו. וזה באמת, אני לא, אין בי שמחה לעד היום, כי באמת זה לא, זה באיזשהו מקום. יש גם צביטה כשראש ממשלה נכנס לכלא. אבל כאשר אני מעמיד
את התחושה הזאת מול התחושה של הניצחון של הכוחות החיוביים. אני בהחלט שמח ביום הזה שהכוחות החיוביים, הכוחות שמבקשים להדביר את השחיתות, הצליחו לגבור את זה. זהו, ציטטתי את הדברים של, של שופט בית המשפט העליון ניל הנדל, שאמר, היום הזה שבו ראש הממשלה נכנס לכלא יהיה חושך, ומה שאתה אומר, ואולי גם את אומרת, זה שבני האור ניצחו בסופו של דבר. אני רוצה שוב להזכיר, אמרתי את זה קודם, כל אסיר שנכנס לכלא, זה ניצחון של המערכת המשפטית, ובעצם אולמרט עכשיו מצטרף לקהל מאוד, מאוד גדול כזה, אנחנו שמים עליו את הפוקוס, אבל יש כאן מערכת שלמה שעובדת ועובדת כל הזמן, אבל הדגש הוא, ואני רוצה להזכיר משפט שצוין באיגרת של הנציבה, רב גונדר אופרה קלינגר, כתבה איגרת לסוהרי וקציני השב"ס לפני מספר ימים, והיא כתבה שאנחנו לא במקום ששופטים, כבר הפרקליטות עבדה והמשטרה עבדה ובית המשפט החליט וקבע, אנחנו לא שופטים לא את אולמרט ולא אף אחד אחר שנכנס לבית הסוהר, העניין שלנו עכשיו שהוא נכנס והוא בפנים זה להתייחס באנושיות, לפקח, לשמור עליו, כמו שאנחנו שומרים על כל האחרים, ובעיקר לגלות רגישות ואנושיות. זה אחד הדברים שהוא אמר באמת הבוקר, הוא אמר ששירות בתי הסוהר ישמור עליו. כן, וזה, הוא אמר זה, את זה. אני שמעתי את זה, זה היה נשמע לי מאוד מפתיע. הוא אמר, אני עשיתי על מנת לשמור על ביטחונם של אזרחי ישראל, והיום אנשי שירות בתי הסוהר ישמרו עליי. היה פה משהו... כן, זה קצת מחמיר לב, נכון? כן. זה צובט. כי שוב, השינוי במהלך החיים שלו הוא דרמטי, הוא טוטלי, והתפקיד של הסוהרים הוא לראות שלא תהיה כאן נפילה. שסדר היום יהיה זה שישמור עליו, לא... בלי להיות חטטנית יותר מדי, אבל אנשים, אני משערת, מתפרקים באיזשהו שלב, אבל אין להם כתף באמת חמה שעליה הם יכולים להניח את הראש ולהזיל דמעה. זה מאוד תלוי באישיות, אבל אולמרט, אנחנו יודעים על התנאים הראשוניים שלו, שהוא יהיה באגף שהוא קטן ומצומצם, ופרט נוסף שאנחנו יודעים זה שהוא יהיה עם סביבה של אנשים שהוא מכיר אותם, ושהם מן הסתם גם כולם, ידידים שלו. כולם, אבל כל אחד יש לו את הצרות שלו, זאת אומרת, הם לא באים לשם רק לשעשע אותו ולהערכו חברה, הם בעצמם אסירים. בהרבה מובנים, כל המכאובים האלה נשארים בחוץ, ומה שנשאר זה הדבר המשותף שיש לנו עכשיו, שזה השעות הרבות, מהספירת בוקר, מ-6 בבוקר עד הספירת ערב שהאגף ננעל, וצריך למלא את השעות האלה בתוכן ובמשמעות, ובצוותא והביחד, לדעתי, זה הדבר שהכי מחזיק, וגם המעגל, כמו שהזכרתי, הסובב של הסוהרים, שהם לא רק שומרים, הם גם מטפלים, ויש שם עובדת סוציאלית באגף, ויש מפקד אגף, ויש את קצינים של המנהלה של הכלא, שיבואו ויבקרו ויתעניינו. איך הם עושים את הסוויץ' הזה? הרי... אולמרט הוא ראש ממשלה לשעבר, ומר אולמרט לצורך העניין, ומה, הוא יהפוך להיות פתאום... אז זה עוד דבר עצוב, שהם כבר יודעים לעשות את זה, כי זאת לא פעם ראשונה. ובתקופה שאני ניהלתי את מעשייה, הוא היה שם בניזרי, אחר כך הגיע קצב, ועוד היו הרבה לפני ואחרי, ועכשיו הגיע אולמרט. מפגש איתם בשיחה אישית, כלומר, מפקד הכלא, מה? באיזה נסיבות? בוודאי, אסירים מבקשים רעיונות על כל מיני בקשות מיוחדות, ואז את לא מתכתבת איתם בחזרה. מזמינים אותם לרעיון מסודר, רואים מה הם רוצים, ומטפלים בבקשה, בנסיבות האלה בהחלט. חוץ מזה, מפקד הכלא יוצא מהמשרד שלו והולך לסיור. בכלא, סיור לפחות פעם בשבוע, שהוא ינסה לראות את כל האסירים. כלא מעשיהו הוא כלא מאוד גדול, הוא פרוס על שטח מאוד גדול, יש בו הרבה מאוד אגפים, אבל לפחות פעם בשבוע מנהל הכלא צריך לעבור על כל האגפים, ולייצר מגע בלתי אמצעי עם האסירים. המפגש הראשון עם בית הכלא הוא בכניסה הבוקר, או שעוד קודם לכן שירות בתי הסוהר העביר לו מידע? אני מניחה שראיתי את זה באיזשהו מקום, שאמרו לו מה אתה צריך להביא, מה מותר לך להביא, מה אסור לך להביא, אבל מעבר לזה? כן, יש ועדת מיון מקדימה,
שהיא ועדה מקצועית, יושבים שם קרימינולוגים, פסיכולוגים, רופא, קצין מודיעין, קצין ביטחון, מקבלים את כל החומר על האסיר מראש, את כל המידע, ואז הוא יושב מול הוועדה. במקרה של אולמרט, כמו ששאלו את דרי ואחרים, אתה רוצה להיות במעשיהו, אתה רוצה להיות בכלא חרמון, יש לאסירים, לרוב האסירים יש אופציה לבחור להיות בבית סוהר שהוא קרוב לבית שלהם. חרמון זה בצפון, זה גם כלא עם תנאים מאוד טובים, אבל הוא מרוחק. אילן שרלי בחר להיות שם. כן. אחד מהאסירים מורשי פרשת... וגם לחיאני נמצא שם עכשיו. וגם הוא מבחירה, אני משערת. אני חושבת, כן. נצרף אלינו עכשיו את שלמה בן עזרא, הזכרת אותו, שר וחבר הכנסת לשעבר משס, הוא מצרף אלינו על קו הטלפון. שלום לך. שלום וברכה. קודם כל, מעניין אותי לדעת דווקא מה הרגשת כשראית את התמונה, אם ראית את התמונה של אולמרט נכנס בשערי כלא מעשיהו. לא ראיתי את התמונה, אבל מספיק לשמוע את הדיווחים ולהבין את הקטע הקשה והנוראי שבן אדם איגרא רמה לבירה עמיקתא, ואת מה שהוא עובר באותם רגעים, ורק מי שעבר את זה יכול להבין את הגיהנום הגדול, שדרך אגב הרבה אנשים טועים לחשוב שהגיהנום מתחיל ביום הכניסה לבית הסוהר, מרגע שמפורסמת הכתבה הראשונה נגדך וחשד הראשון, מאז חייך משתנים, כלומר זה כמה שנים אחורה. אבל זה מתעצם כאשר אתה פדיחה הגדולה, שאתה המפורסם, שזה עוד בעיה. כעומק הפרסום, כך עומק הכרסום נקרא לזה. כלומר, התסכול, הכאב. ואז מרגע שהוא נכנס לשערי בית הסוהר, הוא מחכה כבר, רק תסיימו את זה, תביאו את זה כבר לפינה שלי, להתחיל לעשות העונש, כי הוא מתחיל לעבור תהליך של איזו שעה של טביעת אצבע, והתמונה כמו בסרטים, שזה מבחיל, שבן אדם עשו לו תאונת... תלונה למשהו בנהיגה לא הייתה לך, ופתאום אתה מוצא את עצמך כאחרון העבריינים, וזה תהליך, ואתה רץ בשרשרת חיול כזאת עד מפקד בית הסוהר וקצין וקמן ורופא, וארבע לפחות יצטרך לפגש במשך היום עם איזה פסיכולוג או פסיכולוגית שיבדקו אם אין לו כוונות אובדניות, והוא מת להגיע לקטע הזה של לסדר את הדברים שלו בתוך הארונית ולהרים את הטלפון לאשתו, הכל בסדר. כלומר, הכל בסדר. כן. נשמע בכל, אבל זה ממש לא הכל בסדר. כן, אתה מתאר שעה של גיהנום ומה, ואחר כך אפשר לעשות את הסוויץ' ולהבין שהולכים לתקופה מסוים, צריך לעבור אותה. וזהו? או שאחר כך במהלך הימים הראשונים, השבועות הראשונים, זה מאוד מאוד קשה. תראי, זה קשה, כי זה בטח אולמרט, אנחנו קצת מתואר בתקשורת, שאוהב קצת מנעמים, אז בטח אני לא מאמין שהוא יראה את הסיגרים, והוא צריך לקבל מיטת סוכנות רגילה, כמו בטירונות שהיו לנו, הוא בטבע הרגיל, והאוכל זה לא בדיוק אותו אוכל, מקבלים אוכל שעובדים, בישלו אותו במטבח, אלא אם כן הוא יזכה לקבל מה שהדתיים האדוקים מקבלים, אוכל של בדת שהוא קצת יותר טוב. למה זה שירותי קייטרינג מיוחדים? כן, לחרדים מביאים להם קייטרינג מיוחד מבחוץ, שהוא קצת יותר, לדעתי, יותר טוב מאשר האוכל הפנימי. הוא צריך להתרגל לחברה. אני הבנתי שעשו איתו הרבה חסדים במובן הזה, שהכל יהיה לו בתוך האגב, שהוא לא ייאלץ לצאת אפילו לפגישות, ויהיה לו חדר ביקורים שם והכל. אם באמת זה כך, אז באמת באו לקראתו, כי העונש הכי גדול לאיש מפורסם זה לצאת עם הבגדים הכתומים של דאעש, לצאת החוצה וכולם מצביעים עליך, הנה אולמרט. אבל אם עשו לו את הדבר הזה, אני חושב שזו מחווה שאפילו קצב לא זכה. אני לא בטוחה שעשו את זה כמחווה לאולמרט מתוך התחשבות ברגשותיו, אני חושבת שעשו את זה בגלל אילוצים של הבטחה ושל ביטחונו האישי. יכול להיות, אני חושב שלום. אני האחרון שחושב שצריך להרע או לפגוע בתנאים של אסירים מהסיבה היחידה. בזמנו אמר השופט ברק, דבר חשוב מאוד, בית הסוהר זה לא באים להתעלל פה באנשים. בית הסוהר, העונש הגדול זה שמים אותך שבסוף היום אתה לא מגיע הביתה, לא שבתות, לא חגים, ובפרט אצל איש ציבור זה הבושה, הבושה הגדולה. ולכן, אם נותנו לו תנאים והטיבו איתו, אני עד רבן הייתי נגד זה שפגעו והשפילו את קצב, בכך שחייבו אותו ללכת עם מדים ועוד שאר דברים, גם לשרים ולאחרים. אני חושב שהעונש הכי גדול, שאתה בבית הסוהר, אתה משלם את חובך לחברה, ואני מקווה
שאולמרט יפנים את הדבר הזה. אל תלחם בשירות בתי הסוהר. הם בסך הכל מיישמים את מה שמערכת המשפט החליטה. אני מבין שיש לו רגשות, ואת הרגשות האלה של התסכול הוא צריך להוציא אותם לא בבית הסוהר, אלא לאחר שהוא ישתחרר, תלחם על שמך טוב ועל חפותך, כפי שאני עושה מהכל במה שנותנים לי, כי אני חושב שנעשה לי עוול. אבל כשהייתי שם, הייתי הכי ממושמע, ועזרתי כמה שיותר למערכת מול הסירים אחרים. זהו, התייחסו אליך בכבוד כאל שר לשעבר, או שבאמת נהגו בך כאחד האסירים? ברגע שהגעתי לשם, הם התנהגו איתי מאוד בחביבות, אבל מיד הבנתי שהחביבות הזאת תיגמר אם אני אנסה לשחק אותה השר הבכיר או משהו כזה. מהרגע הראשון הבנתי, אני שלמה בניזרי כמו כולם, גם עם האסירים וגם עם הסוהרים, תפקדתי כמו כולם. ברגע שהם ראו את זה, אז אני הייתי מלך גם כן אצל האסירים, והסוהרים כיבדו אותי ממש בצורה מדהימה ביותר. לא שקיבלתי איזה צ'ופר עם הם או משהו, כי אי אפשר. באמת שאי אפשר, כי ישר זה יצא החוטה. אבל קיבלתי יחס מאוד הוגן, מאוד אוהד מכל המערכת שם, מכל העובדים. אני חייב לציין את זה, שעובדים שם באמת אנשים מצוינים, אבל הם גם לא יעשו דברים חריגים, כי הם צריכים בסוף החודש להביא משכורת הביתה, וברגע שהם יחרגו, הם יצטרכו לשלם על כך בעבודה שלהם. צריך לדעת, אם אתה רוצה להיות אהוד, תהיה אהוד, אני אומר. כן. אל תנסה להיות ראש ממשלה או כל דבר אחר, ואז מילא היחס כלפיך יהיה באמת הוגן. אם אני מבינה נכון, רק אחרי רבע מתקופת המאסר יוצאים לחופשה, ותתקן אותי כאן דבי סגי אם אני טועה. איך צולחים את הרבע הראשון? אוהו, זה הציפייה הכי גדולה. קודם כל, הוא חייב להתנהג בצורה טובה ונאותה, ולא להיות נודניק, כדומה, ולא ללכת לעשות כל מיני תביעות למערכת המשפט שיקלו עליי פה. נראה לי שהוא איש על כבוד, אהוד אולמרט, לא נראה לי שהוא יפנה לנתיב הזה. נכון, ואז בנומר, אם זה 19 חודשים, אז בערך כ-5 חודשים, אז כמה זה יצא, הוא יוכל להגיש את הבקשה הראשונה, ואז לצאת ל-48 שעות, ואחת לכמה זמן ל-3, הוא מקבל 72 שעות, ותשמעי, הוא יכול לראות את האור בקצה המנהרה, אלה שקיבלו את ה-5 שנים, את ה-7 שנים, ומעבר לכך, הם הבעיה. הוא בסך הכל בפורים הבא, הוא כבר בבית. הוא לא יודע, כי יש לו עוד 8 חודשים כרגע שנמצאים, שבית המשפט צריך להכריע בעירור, ולהחליט אם זה נשאר 8 חודשים, ואם זה חופף או שזה מצטבר, גם זה לא לגמרי ברור. עדיין, הוא יודע שהוא מתחיל ב-19 חודשים, הוא לא יודע מה יהיה בהמשך. כן, אבל עדיין זה העונש, זה יחס לעונשים אחרים, הוא רואה את האור בקצה המנהרה. אז זה או בפורים הבא, או לקראת הקיץ הבא. כלומר, כשרואים את האור בקצה המנהרה, ואחרי שמסתגלים לסדר יום, והסדר יום עובר שם מהר מאוד אם אתה מעסיק את עצמך. אני נתתי שם 900 שיעורים, אני שיחקתי טניס, שיחקתי שש-בש, ישבתי עם כל אנשים, ישבתי עם שיחות עם אנשים. זה כמעט נשמע כמו נופש, אז זה עוד קצת תיאורים. כלומר, לקחתי את הבאסה בסבבה, אז ממילא הייתה סבבה בתוך הבאסה. זה החוכמה. כלומר, אם אתה תשב ותקטר שם כל היום, והם עשו לי ועשו לי, אני שכחתי ממה שעשו לי, ואת המחשבות, את התחושות שלי, כי באמת אני מרגיש שפגעו בי. אבל אמרתי, זה לא יעזור לי כלום פה עכשיו. אני חייב לרצות את העולם. בקיצור, מהלימון הזה עשית, השתדלת לעשות לימונדה, הוא יצא אדם אחר? ועוד אני מאמין, יש הרבה דברים שאני השתניתי, אני חושב, באופן אישי, קודם כל בפינוק שלי שהייתי רגיל, הייתי מפונק מאוד, שלא אוכל אוכל של אתמול, וכל מיני דברים אחרים. היום אני אוכל אוכל של שבוע, כי שם יכולתי לקבל מנה קפואה של חצי שנה, ולחם אני אוכל גם כן של כמה ימים, ובהרבה דברים באופן אישי, וההסתכלות שלי על החיים, ועל אנשים, ועל העולם, יחסים בורא עולם, התחזק עוד יותר. כלומר, בהרבה דברים אני חושב שזה, לא רוצה להגיד שזה עושה טוב, עוד יגידו אנשים טוב, אולי נלך לשם באמת לאיזה סדנה. אבל עצם זה שכבר בן אדם נמצא שם, אני לקחתי רק את הטוב מהרע. איך אמר אחד גדולי ישראל, צריך לראות דרך הלבן של העין, ולא דרך השחור. אם עושים את זה באמת שורדים, בעצם זה שאני מדבר איתך עכשיו בסבבה כזאת, ואני נותן הרצאות, ואני איתי תוכנית רדיו, ואני כותב ספרים, וחזרתי לשגרה הרגילה, גם אם יש קטן בחיים, בסדר, לא קרה כלום, כל אחד יש לו את הנקודה השחורה שלו בחיים. וצריך לדעת, ולא להתאכזר לאנשים הללו, הנה הם טעו, זהו, מבחינתנו, יש איזה כתבת ברדיו, שכל פעם שמזכירה את השם של דרעי, הגנב המושחת והמורשע אחרי 20 שנה. סליחה, בן אדם יכול לטעות בחיים, טעינו, תנו לנו להתקדם הלאה, מה קרה?
שלמה בן עזרא, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך. אני מודה לך, תודה רבה. עורך דין בועז ערד, תשמע, זה שיעור בצניעות, מה שאומר שלמה בן עזרא. כן, אבל אני חושב ש... למרות שלא לשם כך נכנסים לכלא, ולא... כן, אני בעיקר מהדברים שאמר שלמה בן עזרא, רוצה להתמקד בנושא של הבושה שהוא הזכיר. ואני לא כל כך רואה אצל אולמרט עדיין את הבושה. גם ההתייצבות שלו היום מול המצלמה, היו בה הרבה דברים, לא קראתי בושה בדברים האלה. ואני רוצה לומר שגם אנחנו כחברה, לפעמים לא קולטים שבעצם מדובר כאן באדם שפגע בציבור. הוא לא נכנס לכלא, אלא מסיבה אחת, שהוא פגע בנו, הוא פגע בציבור. ולפני כחודשיים, הלכתי למשחק... מה סתם פגע? שופטים קבעו שהוא בגד באמון הציבור. בגד באמון הציבור, הוא פגע בציבור, והוא בגד באמון הציבור. כן. והאיש הזה, לפני כחודשיים, היה אורח של קבוצה שאני אוהד שלה, קבוצת הפועל ירושלים, במשחק כדורסל במלחה. ואני רואה אותו יושב ביציע הכבוד. כן. הקימו למענו איזה מישהו שישב שם. ואני חשבתי לעצמי ש... איפה אנחנו כחברה? האם אנחנו כחברה לא צריכים להבין שאת האנשים האלה צריך להוקיע? להוקיע לעד? לנצח? אני חושב שאת האנשים האלה צריכים להוקיע. הם לא יכולים לבוא בקהל, אנחנו כבר מדברים נגיד על בן עזרא, מדברים אפילו על אריה דרעי שהוא שר בממשלה היום, חזר לתפקידו כשר פנים, הוא צריכה להיות הכרעת בג"ץ בעניין הזה. זו אחת הבעיות שלנו כחברה. זאת בעיה, אולי זה חוזקה... הייתי אצלך באולפן בנושא הזה לפני מספר שבועות. אבל אולי זה החוזק של החברה הישראלית שהיא מסוגלת להעמיד לדין אדם כמו אולמרט, לשלוח אותו לעונש מאסר כבד מנסו, ואחר כך, במקרה שנגיד של אריה דרעי, גם להיות מסוגלת לקבל אותו ולבחור בו שוב ולתת בו שוב אמון אחרי ששילם את חובו לחברה. האיש צריך לשלם את חובו לחברה, אבל אין מקום לתת בו אמון לאחר שהוא יעשה את זה. והאמירות האלה שמי ששילם את חובו לחברה הוא יכול לחזור, הן אמירות שלא מעידות על חוזק, הן מעידות על חולשה של החברה הישראלית, על חוסר בגרות של החברה הישראלית. אנשים כמו דרעי לא יכולים לחזור ולהיות שרים. קצב לא יכול לחזור ללשכה שלו במשרד התיירות, את הדברים האלה כבר אמרתי כאן. ואהוד אולמרט לא יכול לחזור לחיים הציבוריים. האנשים האלה, לאחר, אולמרט, לאחר שיסיים לרצות את עונשו, יכול לחזור למשפחתו, לחייו הפרטיים, הוא פסול מלחזור אל החיים הציבוריים. ואני מקווה שבנושא הזה... never say never, כי אתה אף פעם לא יכול לדעת, למרות שבגילו הוא עכשיו מתחיל לרצות, אחר כך שעוד 7 שנים התיישנות, לפחות לפי החוק הקיים, כך שזה לא נראה, אבל אני אומרת את זה ישר, אני אומרת את זה מאוד בזהירות. אולמרט יצטרך להתרגל למעמד החדש שלו. אני מקווה שיהיה לו זמן לחשוב על מה שהוא עשה. אני אינני חושב שהמחשבה, כמו שאמר כאן בן עזרא, אינני חושב שהפעם הראשונה שהוא חשב על הכלא זה כאשר הוקרא גזר הדין שלו. וגם אנשים שהכירו ועקבו אחריו במהלך השנים לא הופתעו. אני רק רוצה לומר, לספר איזו אנקדוטה, שב-2006, למחרת הבחירות שבהן הוא נבחר, לראש הממשלה, התקשר אליי יושב ראש אומץ, ארי אבנרי, ואמר לי ש... האיש הזה יום אחד ייכנס לכלא. ואמרתי לו, אתה קצת נסחף, בכל זאת אנחנו יודעים שהוא יש עליו רינונים ושמועות. כן. ואנשים שעקבו אחריו, כמו אריה אבנרי, ידעו שהאיש הזה עבר את הגבול, חצה את הגבול. וחלק מהדברים, אנחנו יודעים היום שהדברים האלה שעליהם הוא נשפט, הם דברים שהוא ביצע לפני שנת 2006, לפני שהוא נכנס למעון ראש הממשלה. נכון. ויש לא מעט אנשים שביום שבו הוא נבחר, ידעו שאהוד אולמרט עתיד לסיים את החיים שלו הפוליטיים, את החיים הציבוריים שלו בבית הכלא. כן. וזה חבל. דבי סגי, עוד מילה אחת דווקא על מסלול השיקום. דיבר פה בן עזרא באמת על הטלטלה הנפשית ועל הדרך שלו להתמודד עם הדברים, עם העובדה שבסוף הוא חזר לחברה והוא אזרח מועיל והוא עושה דברים ונושא הרצאות ומפרנס את עצמו. כן. תראי, אני חושבת שהשיקום מתחיל בדברים שדיברנו עליהם עכשיו, בענווה, בצניעות, בתחושת השוויון, שאני לא מורם מעם, לא עכשיו, ואולי גם לא בעתיד, כמו שנאמר כאן. ומשם זה ממשיך למקום שלהבדיל
חלק גדול מהעבריינים המועדים והרצידיביסטים, אולמרט לא צריך ללכת לשיקום נפשי או אישיותי, הוא צריך, כמו שנאמר, ללמוד את הלקח מהתקופה הזאת, לא יהיה שם קבוצה טיפולית או משהו כזה. אני חושבת שעצם החוויה של המאסר תביא אותו לקראת הסוף לתובנות שאולי הוא ירצה להצהיר עליהן ואולי לא, אבל הדברים האלה קורים, המאסר כן. עושה את זה. טוב, הוא עוד לא כתב את הספר שלו שנוגע לדברים שהוא עושה כראש ממשלה, ועוד לא עשה עוד כל מיני דברים, ואין שמחשב אישי בכל מקרה לא יהיה לו, אז אם הוא ירצה לכתוב, הוא יצטרך לכתוב בכתב יד, נכון? כלומר, זאת תהיה הדרך שלו. יש מחשבים שלא מחוברים לאינטרנט. יש, אנחנו לא כל כך אחורה בעניין הזה. אז תהיה לו האופציה. טוב, זה יהיה מעניין לשמוע בכל מקרה. אנחנו נסתפק בדברים האלה, דבי סגית, תת גונדר בדימוס, ועורך דין בועז הרה, תודה רבה לשניכם.